אני איתמר ויצמן, אני בן 23 מתל אביב, אני מייסד V15. ניצחון 2015 זה תנועה על-מפלגתית שמאחדת בוחרים מכל הקשת הפוליטית במטרה להחליף את השלטון הקיים. למשוך אנשים שאף פעם לא היו משתתפים פעילים בבחירות. אנשים שאולי אפילו להצביע לא היו מגיעים, ועכשיו הם מחלקים פליירים, הם מחתימים על גלויות. מנהיג שכבר נמצא בשלטון 10 שנים, מסב כל כך הרבה נזק לאזרחים שלו, יש לו אחוזי תמיכה כל כך נמוכים בציבור הישראלי, והוא שוב ראש ממשלה, אז כנראה שיש פה משהו שלא עובד פה. אני לא מרגיש שנתניהו אי פעם, כשהיה צריך לקבל החלטה חשובה, הוא חשב עליי, האזרח. הוא חשב קודם כל על עצמו. איך בנימין נתניהו יוצא מזה? האם הוא יוצא חזק? האם הוא יוצא חלש? האם הוא מרוויח? האם הוא מפסיד מזה? הדרך היחידה בעיניי לפתור את הבעיה הזאת היא לא לנסות לשכנע נתניהו שזה חשוב, אלא לשכנע את הציבור שנתניהו הוא לא הפתרון. נתניהו הוא הבעיה. כן, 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 אבל אי אפשר להחליף אותו, אז למה לצאת בכלל להצביע? נתניהו בונה על זה שאתה תישאר בבית, תהיה מיואש, לא תצא להצביע. לא תצביע כחלון, תצביע לפיד, תצביע הרצוג, תצביע מרץ, תצביע רשימה משותפת, תצביע ש"ס, לא משנה. לא תומכים בנתניהו, לא תומכים בשותפים הטבעיים שלו לקואליציה, ומנסים לחזק כמה שיותר ישראלים ללכת ולצאת להצביע. אנחנו צריכים להגיד את זה בקול רם, מגיע לנו יותר, מגיע לנו יותר. הדרך לפתור את זה היא בקלפי.